בואו נראה תמונת היום שלנו, בבקשה. וזוהי תמונת היום שלנו, הנשיא ריבלין, בוועידה, משבח את ההפגנות, אין תחליף לכיכר העיר, וקורא לצאת לכיכרות העיר. יש לנו הוכחות נפלאות בשנים האחרונות להשפעת הרשתות על המציאות. עלינו לגדל דור שיזכור שדמוקרטיה אמיתית יכולה להתחיל ברשת. אין תחליף לכיכרות העיר. למה הוא מתכוון, ארי שמאי? תקשיב, אפשר היה להצטדק ולהתאמם ולהגיד, הוא בסך הכל רוצה לעודד את הדמוקרטים שבקרב בעם שיצאו לחקירות. אבל תקשיב טוב מאוד, עושים לכם פוטש. עושים לכם פוטש. אתם, המשטרה, הפרקליטות, אתם אומרים הצבא, אני לא יודע, כן, התקשורת בוודאי. ועכשיו בא המוסד הכי ממלכתי במדינה, נשיא המדינה, שכן יכול להשפיע על שלושה, שניים, שלושה, ארבעה אנשים אידיוטים, או הנשיא אומר, ואומר, צאו לרחובות להעיף את נתניהו, אתם פריירים. אתם פריירים. צודק, פליישמן. אני חושב שבעיקר מדובר כאן בעלבות של הנשיא מהקיצה של נתניהו שלח לכיוונו מחוק ההמלצות. אני ממלכתיות, אמרתי לך, זה שם קוד לפשיזם מבחינתי. כן, לא התרגשתי כל כך, וגם רובי ריבלין, בוא, לא איזה... לא, אבל אתה יודע, יש לו משמעות אחרת, יש לו משמעות פוליטית, במקרה של החלטה, ובמקרה מי ירכיב את הממשלה הבאה. יש פה מישהו באופסייד רציני לראש הממשלה, כן, דן ספקטור. אני מאוד אוהב לראות את הבית הלבן, נראה לי שגם רובי ריבלין מאוד אוהב לראות את הבית הלבן, ונראה לי שלאחרונה הוא טיפה התאהב ב... אה, הוא חושב שהוא נשיא ארצות הברית, לא נשיא... אני חושבת שהוא הנשיא הטוב, הנשיא הדמוקרטי, הנשיא הנאור, לי אישית, הסיפור הזה של להגיד שזה לא הפגנות שמאלניות, זה באמת. תשמעו, הייתי שם בהפגנות. תשמעו, אני יודעת שזה הפגנות שמאלניות, ואני כאילו לא מספרים לי. אני חייב להגיד לך, גלית, הייתי שם בהפגנה, והלכתי לבדוק טקסטים שלי מ-2011, אותם אנשים, המסר, במקום פעם זה היה יוקר המחיה, עכשיו הוא עובר שחיתות, אני מניח שבעוד 5 שנים זה יהיה משהו אחר. כן, אני לא חושבת שזה בגלל שהוא אוהב לראות את הבית הלבן, דנה, אני לא חושבת שהוא מחכה נשיא אמריקאי. הוא חושב שהוא הבית הלבן. לא, ברור. אני חושבת שיש פה מגמתיות מאוד מאוד מחושבת, וגם משתלמת מצידו, הוא יודע היטב. שאת האלמוות שלו הוא יקנה אם הוא יזמר היום זמירות שנעימות לאוזן אחת ספציפית, וזה מה שהוא עושה, זה משתלם לו, הוא חתך שמאלה, הוא הנשיא של השמאל, הוא לא נשיא ממלכתי. הוא כנראה לא הנשיא של כל מיני כאלה, כל מיני קצינות. הוא בעיקר בן אדם מאוד מאוד לא חשוב. לא, הוא דבר, שכמת. לא, כן חשוב, אני חולק עליך. הוא חשוב, הוא חשוב. יערת שוליים בתולדות. אני אגיד לך משהו. לא, הם ידאגו להנציח את מורשת ריבלין, כמו שהם מצליחים את מורשת פרס. מה את מאיימת ברס? פרס, חשבתי רבין. תדעו לכם שיש בקרב השמאל מלא אנשים, עיתונאים, גם בארץ למשל, מתחיל בריש, אני לא אגיד מי, שהתאהבו ברעיון שיום אחד כולכם תעמדו לפשעי מלחמה, יעמדו אתכם לדין, והם יהיו, ואז הם יוכלו להגיד שהם לא התבעמו והם לא התקרנפו והם עמדו מול הפרץ. זה מה שבעודם עושים... שמעת מישהו שאומר שהם יעמידו אותם לדין? מה צריך? מה, לא היינו שם לפני 12 שנים שעצרו את כל המשפחות שלנו? תחשבו איזה חשיבות עצמי, באמת. אני אגיד לך, את המשפחות שלנו עצרו לא לפני רק 12 שנה. את המשפחות שלנו עצרו לפני 70 וכמה שנים. בסזון. אז אנחנו זוכרים את זה. אבל הפעם... לא יעצרו אותנו.